בכתב כזה שהוא לא ידע שזה אני, רשמתי ככה בכתב דפוס כזה, אנג'ל חרדטנסקי. רשמתי את זה מתחת לשולחן, על השולחן שלי. אלא עוד מעט נגמר. ורונן ארבניה כזה רשם, כתב שעון. עונה, לא יודע, אני לא הגעתי יום למחרת, אז אין לי מושג מה. הוא פחד לבוא. לא יכול! שון פחד לבוא, שלא זה. לא, כי אני זוכר היה איזה יום אחד. מצלן תסכור. נו, תמשיך, היה יום אחד. לא משנה, אבל אני לא אוהב שמקליטים אותי, יום צלמים אותי. למה? יום בחיי. שון, תמשיך. מצלן גיבור מלחמה. הוא הגיבור. לא, היה איזה יום אחד שאני זוכר שם, גם אתה וגם גל החלטתם לא לבוא. אז אני אמרתי גם אני לא בא, אני לא יהיה לבד עם הליצן הזה. אה, זה שלא היה לבד. כן. לא, הביאו לו שלושה מפה. אה, נכון. ואז את יבגני, יבגני התעלף, לא? זה היום שהוא התעלף. לאוניד, לאוניד. לא, לאוניד קיבל מכת שמש. מתייבש, מכת שמש. כולה יצא איזה 10 דקות מהנחוס לנחוסה. יש שם מצל. אה, נכון. גוד, צריך לשים את הקסדה בחדר. אתה צריך לשים. ביי. חכו לי, מה? תלך לו קסדה, מה? מלא שם הולכים קסדה. אפשר לקשור אותה על החגורה. שנייה. אוקיי. מה, אתה עושה פה סרט דוקומנטרי על ה... כן, אפשר לערוך את זה אחרי זה. על היום בלי ספירה? כן, לחפש קטעים.